כעת נבדוק האם מטען חשמלי יכול לעבור ממקום למקום. נשתמש לצורך כך בשני אלקטרוסקופים. שוב נבצע טעינה חשמלית. אנחנו רואים שמחוג האלקטרוסקופ סטה, כלומר פיסת הפרספקס טעונה במטען חשמלי ועכשיו גם האלקטרוסקופ. מה יקרה אם נחבר מוט מתכת בין אלקטרוסקופ אחד לאלקטרוסקופ שני? המחוג של האלקטרוסקופ שהיה טעון ירד קצת, והמחוג של האלקטרוסקופ שלא היה טעון סטה ממקומו. מה המשמעות? שמטען חשמלי יכול לנוע ולעבור ממקום אחד למקום אחר. המטען החשמלי עבר באמצעות מוט המתכת. האם כל חומר יכול להעביר מטען חשמלי? הבה נבדוק זאת. שוב נטען אלקטרוסקופ אחד. ונראה מה קורה כאשר אנחנו מחברים את שני האלקטרוסקופים על ידי פיסת פרספקס. הפעם לא קרה כלום. כלומר, לא כל חומר יכול להעביר מטען חשמלי ממקום אחד למקום אחר. לחומרים שמסוגלים להעביר מטען חשמלי בקלות, כמו המתכת הזו, אנחנו קוראים מוליכים. לחומרים שאינם מסוגלים להעביר מטען חשמלי, אנחנו קוראים מבודדים.